בנושא הבא. מכאן אנחנו עוברים לעניין אחר לגמרי. מאות אלפי תאונות עבודה מתרחשות מדי שנה בישראל. מאות אלפי, וזה לא טעות. ויש להם גם מחיר אדיר למשק הישראלי. בעניין הזה מצטרף אלינו כעת ישראל שרייבמן, ראש המוסד לבטיחות ולגיהות. ערב טוב. ערב טוב. אז תן לנו קודם את המספרים, רק כדי שנבין על כמה אנחנו מדברים, על כמה תאונות עבודה אנחנו מדברים בשנה. במדינת ישראל נפגעים בשל תאונות עבודה כ-67 אלף איש. זה היה בשנה. 67 אלף איש, וכמה זה עולה למשק? זה מיליארדים, אם אני לא טועה. מבחינת העלות למשק, אנחנו, הנזק הישיר הוא מסתכם ב... 3 מיליארד שקל תשלום לנפגעים, וישנו עוד נזק עקיף שמתבטא בסדר גודל של פי 3 עד פי 4 מהעלות הישירה. וכשאתה מציג את הנתונים הבאמת מדהימים האלה, איך אנחנו יכולים להרגיש טוב בהשוואה העולמית, בהשוואה לעצמנו? זה יורד עם השנים, זה עולה עם השנים. קודם כל, תאונת עבודה היא תאונת עבודה, ואנשים שנפגעו... עולם ומלואו. עולם ומלואו. מעבר לכך שאנחנו מסתכלים על התמונה הכוללת של מצב תאונות העבודה שלנו מול כל העולם, אז במדינת ישראל שיעור הנפגעים עומד על 2.2%, כאשר אם אני אקח להשוואה את מדינות האיחוד האירופאי, ה-EU27 הוא עומד על 3.2%. אז מצבנו יחסית טוב, אתה יודע, תמיד אנחנו מדברים על הפרטאץ' ועל הסמוך הישראלי, פה אתה אומר לנו אנחנו בסדר. אנחנו יחסית בין המובילים בשיעור התאונות הנמוך בעולם, אבל מצד שני יש הרבה מה לעשות ויש הרבה תחומים שבהם צריכים להגביר את הנושאים וכל הזמן להיות עם היד על הדופק. וזה בדיוק מביא אותי לשאלה אולי הכי חשובה שאנחנו מדברים עליה פה הרבה. הרי אתה יודע, בסוף החוק הוא ברור, החוק הוא ידוע, הוא מן הסתם גם יש לו שיניים, אבל איכשהו תמיד בישראל הבעיה היא אכיפה. אתם או מי שממונה על האכיפה של מניעת כל אותן תאונות עבודה, יש לו מספיק אפשרויות לעשות את זה? הוא יודע להתמודד עם אותן מעסיקים? המוסד לבטיחות וגהות מטפל בנושא המניעה, מניעת תאונות עבודה, על ידי הדרכה, הנחיה, הסברה למקומות העבודה, על מנת לשתף אותם ויחד איתם להגיע לפתרונות. בעצם שיטת העבודה שלנו מתבטאת בשיתוף פעולה מלא שמתבצע בין העובדים, בין המעסיקים ובין המוסד לבטיחות. כאשר אנחנו נמצאים בקשר גם עם גורם, עם מנהל הבטיחות במשרד התמ"ת. עכשיו, הגורם שאחראי על האכיפה זה הרגולטור, שזה משרד התמ"ת, אגף הפיקוח או מנהל הבטיחות. וכשאתה מדבר עם המעסיקים, יש נכונות? רוצים למנוע? מקשיבים לכם? אני חייב לציין בסיפוק רב שבעשור האחרון חל שיפור מאוד משמעותי בנושא הנכונות, המחויבות של מקומות העבודה לנושא הבטיחות. זה לא אומר שהשלמנו כבר את הכל ואנחנו יכולים ללכת הביתה. אבל היום מנהלים רואים בעיסוק בנושא בטיחות כמו עיסוק בנושא איכות, כמו עיסוק בנושא טיב העבודה, האיכות שלה וכדומה. והעובדות מדברות בעד עצמם. אנחנו רואים שהיקף הנפגעים בתאונות עבודה ירד בעשר שנים האחרונות מעל 30%. יפה. בנקודה הזאת, הבאת לנו קצת...